היי, שוב אני כאן איתכם, דנית, רוצה לדבר על מוצר של קליניק. בשבועיים האחרונים ניסיתי את המוצר הבא, ג'ל חוט לאור יבש, לאור מיובש, סליחה, זה נקרא Moisture Surge. מה שמיוחד ואהבתי בקרם הזה, זה שהוא מתאים לכל סוגי האור, כי כל סוג אור בעצם צריך לחות. בין אם זה אור יבש, בין אם זה אור שמנוני, כל סוג של אור צריך קרם לחוט. שוב פעם, כמו בכל המוצרים של קליניק, השימוש הוא מאוד קל, פשוט מרקם כזה של ג'ל נעים, שמורחים אותו על הפנים, על כל אזור הפנים, אפשר גם על אזור העיניים. נותן מיד תחושה מדהימה של הרבה לחות, בלי שמנוניות בכלל, ממש כמו לשטוף את הפנים עם לחות נטו. מאוד אהבתי את הקרם הזה, ואני הולכת להשתמש בו המון. בפרט שהאור שלי הוא בדיוק באמצע. כלומר, הוא לא שומני, הוא לא יבש, אבל עדיין הוא צריך המון לחות. וזה מה שטוב, כי כל אור צריך לחות. בפרט שאנחנו מטפרות, יוצאת החוצה, שמש, קור, לחות תמיד צריך. דבר נוסף שאהבתי בקרם הזה, זה שאפשר להשתמש בו במסכת לחות. כמסכת לחות, פשוט מורחים אותו על האור, ואחרי 5 דקות אין צורך אפילו לשטוף, לוקחים מגבון ומורידים את זה. מגבון יבש כמובן, לא לח. מורידים את זה וכבר מרגישים בהבדל. מומלץ מאוד, קרם מעולה. ביי.